לגדול בידיים טובות. שיחקתי בכדור עם דני הגדול, ובגינה שלנו חפרתי לי בחול. מצאתי שני קרשים ועכביש ענק, איך תמיד מחשיך באמצע המשחק. צריך לחזור הביתה, נהיה כבר מאוחר. שלום לחברים, ניפגש מחר. אני אוכל הכל כדי להיות גדול, ובמקלחת מים, ידיים ורגליים, שיניים ושיניים, כל כך הרבה שיניים. מבט אל הראי, מי זה שם? אני! חולצה ומכנסיים, פיג'מה עם דובים, דם החלומות הכי טובים. ואבא לניגש מדליק לי אור חלש, בחושך השמיכה נראית כמו נחש.